מקבלים תינוק ובחור פציעת חזה, ועוד טובת משחק סביבה. את השני על המיטה, כדאי שולי על המיטה. מה שלום הפצועה שהבאתם לנו? מה יש לפצועה שהבאתם לנו? למה? גם שם דרכות האחרונות זה ל-18. כן, עכשיו מעבירים אותו. תעזור לו כבר. גם מלמעלה? קיבלנו דיווח על פצועים שמגיעים, התחלנו להתכונן ברגע שראינו את אופי האירוע ואת זה שמדובר בסופו של דבר על 7 פצועים באורך דחוף, פצועים מסובכים, פצועים מורכבים מאוד. החלטנו להקפיץ צוותים נוספים שהגיעו מכלל המרחב ואף בחרנו להסתייע במסוק של חיל האוויר שעזר לנו לפנות אותם ולתת להם את הטיפול המיטבי.